לחשוב מה אנחנו כותבות. החינוך הזה. חינוך זול עולה ביוקר. המורות מתכוננות למחר. הפגנת ענק במרכז תל אביב, והן מכינות את התשובה לשר האוצר ליברמן. בוא נעשה כאן שלט לליברמן. הצלצול מחכה לליברמן. אפשר להיות חצוב ולשאול כמה את מרוויחה? פחות מ-6,000 שקלים. בבנק. זה לא מכסה לי את השכר דירה. אני קוראת לליברמן לבוא ולמלא מקום, יום, אחד, על כל האחריות שיש כאן, ולראות מה הוא אומר אחרי זה, לבטל ימי חופשה או לא. הלימודים בגני הילדים, בתי הספר היסודיים ובחינוך המיוחד יסתיימו מחר בשעה 1, במסגרת השיבושים שמובילה הסתדרות המורים. שר אוצר ליברמן כנס הבוקר מסיבת עיתונאים, והוא לא מבין על מה המאומה. שכר המורים יעלה, אין שום ויכוח בנושא הזה. ולכן אנחנו קצת מופתעים מכל הקמפיין מאוד מאוד, הייתי אומר, אגרסיבי וכוחני בתקשורת וגם מנקיטת צעדים. בראש ובראשונה דורש ליברמן התאמת לוח החופשות של התלמידים לימי החופשה במשק, צמצום פערי השכר בין מורים צעירים לוותיקים, תמרוץ מורים על בסיס מצוינות ולא רק ותק, וגמישות גדולה למנהלים בפיתורי מורים. חייבים לתגמל אולי אחרת. אני עוזב את הייטק, אותו בוגר תור שני למתמטיקה, אם הוא ילך לעבוד בחברת ביטוח או בבנק, אז הוא מיד מתחיל בשכר יותר מכפול ממה שהוא יכול להרוויח במערכת החינוך. אנחנו לא נסכים שיגעו לנו במספר ימי החופשה. אני חושבת שזה מה שמוביל אנשים טובים למערכת. אני מבינה, יש בעיה להורים, וזה בסדר, ואני מבינה את זה כהורה. תנו מענה להורים. אל תפגעו במורים. אחרי דבריו של ליברמן הפיץ הסתדרות המורים לעובדי הוראה מסר ברור, משרד האוצר הוא האשם במצב. אין מספיק מנהלות, אין מספיק מורות, ואין מספיק גננות כדי לפתוח את שנת הלימודים הבאה כסדרה. בכל זאת, בגלל שפקידי האוצר מסרבים לשפר את תנאי השכר של עובדות ועובדי ההוראה. ולא רק המורים זועמים על ליברמן, גם שרת החינוך הודיעה היום שלא תתמוך בתקציב המדינה בלי שיפור ניכר בשכר המורים. הייתי דיילת לפני 4 שנים, חד משמעית, דיילת מרוויחה הרבה יותר ממורה, ועשיתי הסבה לנשמה, וזה המחיר שאני משלמת. הוותק של 4 שנים, איזשהו גמול, מתקרב ל6. איך חיים ככה? צריך להתחתן טוב. עזרה, ההורים עוזרים, מורידים מה שצריך, לא יוצאים לחופשות בחול או משהו כזה. מה שצריך מקצצים. הדר, כמו רבים, החבריה במקצוע שוקלת לעזוב. בבית הספר בן גוריון חסרים 5 מחנכים לשנת הלימודים הבאה, ובבתי ספר רבים המצב דומה. אם הוויכוחים יימשכו, נראה שהם גם לא יגיעו.